שלום לכם צופים יקרים, קוראים לי אור, והיום אנחנו נתחיל בסדרה שקוראים לה סבים יוצרים עם אור, והסב הראשון שלנו הוא שלו משלי. מי שלא יודע מה זה סבים זה משתתפים, ואני אלווה אתכם כל העונה. כן, וגם אנחנו רוצים להציג מישהו שחבר מאוד טוב שלי, וגם קקיו קקישנה שעליו שירים חמודים. דרון! טוב, הנה דרון, קבלו אותו. הוא מתבייש, פעם ראשונה שלו ביוטיוב. כן, יש לו פרצוף מפחיד. הוא אוהב חברות. טוב, ובואי נדבר על אחר! ומה שנדבר זה סאבים, נעשה משהו אחר, וגם אנחנו רוצים לומר לכם כמה דברים במיינקראפט, על בלוקים, מפלצות, וגם על סיפורים שעברנו. וגם אנחנו רוצים לומר את המפלצות הנקראות במיינקראפט. המפלצת הראשונה שלי זה האיש הזה! אנדן דרגון. די, אנדן דרגון, מה שלך? שלי? אנדרמן. כן, וגם יש סלנדרמן. מי שלא יודע מה זה סלנדרמן, שקט! חתיכה לבריאות! ומי שלא יודע מה זה סלנדרמן, זה כמו אנדרמן, רק שהוא מביא לך שיקויים, כמו לא לראות דברים כאלה. ודורון שקט, אני הורג לך, אתה תשמע את המילואים, אני אעשה את זה. טוב, וגם יש בלייז ווינטר סקלטון, פיגמן, שיר, בלוקים קוראים לו בלוקים, כן, מי שמכיר, ושמו משהו, אתם תשמעו אותו. ושמעו משהו. כל פרק אנחנו נעשה שיר אהוב. עכשיו זה בלוקים ברנדון, השיר אהוב עליי, וגם אנחנו אוהבים את גיא מאוד, את לוגי 41, מתים עליו. ממש על הבלוג מיינקראפט! בלוקים. גם שומר תתעדכני על הבלוג מיינקראפט. בלוקים. טוב, אז ביי. ביי, נתראה בסרטון הבא, תנו לייקים, תנו בשבועות. איזה שיר אתם רוצים? ביי.
באיזה משחקים אתם רוצים שנשחק ונעשה עליהם קונטר סטרייק, דה וולף, מה שאתם רוצים. זה וולפטים, טים פורטרס, כל מה שאתם רוצים נשחק. כן, וגם רוצים את ה... לא משנה, תשכחו מה שאמרתי. ביי!